כשהעינוי הפיזי מתרחש, אתה נפשית לא נמצא שם לגמרי. כמעט כל אפיזודה של עינוי הסתיימה במסך שחור, הובילה אותי לאיזשהו מצב של עילפון, שממנו היו מאירים אותי, והסיפור היה חוזר על עצמו מספר פעמים. כל הזמן יש מצב של אי ידיעה מה באמת הולך לקרות, מה יהיה, איך הדבר הזה יסתיים, אם הוא בכלל אי פעם יסתיים. انا مباشر بعديه ما ادريتش اللي صار فيه ما ادريتش من مره شو اللي صار فيه انا خشوم اميره شوم شليته وشوم ايديال ما شو كوره انت كفخ لاوبجكت بيدين شو ادم اخر انت يجي هو يقعد قدامي على كرسي عقبالي هيك هيك ويخليني قاعد هيك من تحت شوي هيك على الاخر تصور ايش تضرب في الحديده هاي تصور هيك ويفتح شوي هيك ويفوت هو لجوا הכאב היה בלתי נסבל באותו זמן. מה בדיוק קרה שם? לא היה ברור אז, לא ברור לי עכשיו. ويدفعوا لي لورا هيك انا كان بس لورا هيك بالضبط بالضبط هيك محلقاتي بالضبط هيو هيك ايه يصير ظهري راس على الارض هيك בזאת היום. הדבר הבסיסי ביותר שנוכח בתוך החוויה אז וגם היום בתוך החיים שלי זה קודם כל האלמנט של החוויה של הפחד. כסרוחק וזלון ושלון, אנתה מוסתבלי. אנשים אומרים שחוויות מסוימות אתה עובר אותן ויוצא מהן, אבל הן לא יוצאות ממך. אני חושב שהחוויה הבסיסית של עינוי, שאדם מענה אדם, היא חוויה שלא עוזבת את הקורבן.